קהל קדוש ונכבד, אנחנו נדבר בעזרת השם כרגלנו דברים הקשורים לכשרות. אני היום, לאט לאט אנחנו נכוון אתכם להיות משגיחי כשרות. אני אתמול הוזמנתי על ידי דת, הייתי בכנס למשגיחים, הם איתם את כל ה... של כל הבתי מלונות, עסקים, ואני הקטן נסעתי בטיסה, לא חזור צ'יק צ'ק, ואני רוצה לומר לכם דברים שחשוב שתדעו. נכון שזה לא פרקטי לאדם ששומע אותנו, הנושא שלנו, של השיעור, הוא משגיחים בבתי מלון ומסעדות. ראשית, בראש ובראשונה, מה שדיברתי איתם, ואני חושב שזה... אני יודע ששומעים אותנו ולא ידעתי עד כמה, הרבה משגיחי כשרות בכל רחבי הארץ וגם באילת, ונתתי להם, אני הקטן, אני לא ראוי, אבל דיברתי על עצמי וכן כללתי את עצמי איתם. מה קורה למשגיחים ביום, בשבוע, בחודש, בשנה הראשונה? הלוואי, הם ערניים. הם באים ובודקים ומחפשים ומסתכלים ופותחים מקררים ומקפיאים. מה שקורה עם הזמן, התורה אומרת על אהרון הכהן מלמד שלא שינה. זה אהרון הכהן, אנחנו אפילו לא סוליה שלו. סוליית נעליו, אנחנו אדם באשר הוא, נכנס למין תרדמת, בוקר טוב, בוקר טוב, שגרה, הוא בטוח שהכל בסדר. לא. אחרי חצי שנה, תפתח מקררים כמו ביום הראשון, תבדוק, תחפש חשבוניות, משקלי בשר, האם זה תואם למה שאתה רואה, לא רואה. על זה דיברתי איתם הרבה, ואמרתי להם, תדעו לכם, כתוב, ארור עושה מלאכת השם רמייה. זה מלאכת השם. אני גם נמצא בספינה הזאת. בצחוק אמרתי להם באמצע השיעור, שלעתיד לבוא, איך אמר לי את זה? בזמנו היה הרב הראשי, יונה מצגר. הוא אומר לי, תקשיב, בעולם העליון, בגיהנם יש מחלקה למשגיחים ולמפקחים ולרבנים על כל הנושא של הכשרות. זה ברור. אלפי אנשים במשך השנה בבתי מלון סומכים עלינו, על המשגיחים. אמרתי להם, זה על הצוואר שלכם וגם של ההנהלה, של הרבנים. ברור, פשוט, אנשים אוכלים וזה על אחריות של המשגיחים. כמה צריך, אמרתי להם עוד דבר לפני שניגש להלכה. אמרתי להם, החילונים, ואני יודע את זה אצלנו במבשרת ציון, החילונים מסתכלים עלינו, על משגיח, כמו רב. הוא רב, כבודו יבדוק לנו מזוזות, כבודו יביא לנו תפילין. כבודו וכבודו וכבודו. משגיח יודע שהוא לא גם תבן וגם מספור רב עמנו. רב הוא לא. הוא מרשה לעצמו הרבה פעמים. יש עיתונים שמחולקים חינם. ויכול להיות שביום המים הראשונים הוא בא עם גמרה, בא עם תהילים. לאט לאט הוא נכנס לתרדמת, לשגרה, והוא רואה את העיתון. והוא מתחיל לדפדף בעיתון. ושאל אותי מישהו אצלנו, כבוד הרב, מותר לכם לקרוא עיתון ישראל היום, עיתון חילוני? התביישתי. שאלתי אותה, למה את שואלת? זה אומר, כי המשגיח יושב לקרוא. לפעמים בביקורת פתע אני מגיע, ואני רואה את המשגיח עם העיתון, שניים מקרא ואחד תרגום. זה חילול השם. אמרתי להם, חבר'ה, אנחנו... מייצגים דת. יום אחד התקשר אליי הקבט, קצין ביטחון של אחד הרשתות אצלנו במבשרת, לפני 5-6 שנים. והוא אומר לי, אם אתה לא תטפל בזה, אני הולך לתקשורת, לעיתונות. מה קרה? הוא אומר לי, בוא תראה. עליתי לחדר שלו, יש לו מצלמות של כל המקומות. הוא אומר לי, תסתכל, תתבונן. הוא קיבל תלונה, אבל הוא אמר לי, בוא תסתכל. המשגיח בא, בוקר טוב, נוגע במזכירה הזאת, נוגע בעובדת הזאת, שולח ידיים. לא, ואתה רואה את זה. עכשיו, לא היה נעים להם ממנו. הם אמרו לקבט, תקשיב, הבן אדם מטריד אותנו.
וואי, איזה יופי. יא חביבי, מה קרה? המשגיח רוצה להתחנחן בעיני העובדים. הוא רוצה להיות יפה נפש. אמרתי להם, פה עירת שמיים שלכם. היו שם איזה 50 משגיחי כשרות באלת. עירת שמיים, האם אתה חזק, או פתאום יש לך, אתה מבטר קצת על הדעת, אתה מרשה לעצמך לשבת ליד הבריכה, או ליד שפת הים. השם מרחם, זה אנחנו, יש לנו אחריות. אולי הוא יורד לטבול, אבל אני, מה שאני רוצה לומר זה דבר אחד. וזה מה שהחדרתי, ואני יודע ששומעים אותנו משגיחים, וזה חשוב. אנשים מסתכלים עלינו כאנשי דת, וממילא אמרתי להם, מה קורה למשגיחים? כל משגיח, היה לי משגיח, אני אדבר אתכם לפני אולי 12 שנה, משגיח שראו אותו לא נעים, עם אחת המלצריות, מסתודד איתה ביחד השם מרחם. לא, התחתן נשוי עם 5 ילדים, חרדים ציציות עד הברכיים. אבל זה לא נעים, זה לא נעים. מה זה לא נעים? זה אסור, זה חוסר יראת שמיים. אבל לא, שלחנו אותו הביתה, אבל תבינו, זה לא פשוט בכלל. כי יראת שמיים יורדת, הוא מגיע מהכולל, הוא חייב פרנסה, שבא אליי אברך, בא אליי אברך, אני רוצה, תמצא לי משגיח. מה היית עושה עד היום? אברך. נשמה טובה, תשב בכולל, אני לא רוצה להוציא אותך. אם יש לו יותר מרבנים, כי המצב הכספי שלו וכו' וכו', בטח שיצא לעבוד, הוא יתחייב על זה בכתובה. זה כן. אבל, אני אומר לכם את האמת, בהתחלה הוא בא עם ספרים, לאט לאט, בלי ספרים, ולאט לאט, עירת שמיים, פתאום, אלן, מה נשמע, מה חדש, מה זה, זה. עכשיו רואים אותו יום, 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 המלצריות והעובדות, והמתרגלים, הוא מתרגל אליהם, הם מתרגלות אליו, וכבר נהיה סחבק. זה מה שקוראים לזה, וזה הבעיה, זאת הבעיה שלנו. אמרתי להם, אתם המשגיחים, ופה התכוונתי אליהם. אני מגיע לבית מלון, בכניסה לבית הכנסת, זמני תפילות, בברכה רב המלון. יא חביבי, אני יודע שכיף לך לקרוא לעצמך רב המלון. הרב של הזה, נשמה טובה, אתה כולך משגיח. ואתה פטור מתפילה, עוסקים במצווה, פטורים מן המצווה, אתה תלך ותשגיח ותהיו במטבח ותפסיקו עכשיו, פתאום הוא יושב על כיסא, הוא כאילו רב בית הכנסת, מארגן תפילות, מי ביקש את זה? מי ביקש ממך? תדאגו לכשרות במטבח. ואז כולם חייכו והסכימו איתי, היה אחד שאומר לי, הרב, השבוע, השבת האחרונה, לא משנה את הבית מלון שהוא, הגוי בישל, היה חסר, לא יודע מה, אחד מהאוכלים, בישל ביום שבת, בישל בשבת. לא מדבר על הכלים והכל. אמרתי להם, חבר'ה, אתם פטורים מתפילה, עכשיו אתם משגיחי שבת. אל תעכשיו, אתה בא, משגיח שבת, אני עם המשפחה. הלו, אתה מגיע לפה והם מקבלים על זה מזכורת, לך תטפל, לך למטבח, תטפל. התפילה ארוכה ביום שבת, אל תתפלל, תתפלל בנץ, אני יודע מה תעשה. אתה לא יכול, יש לכם אחריות, זה אחריות. האדם שחושב שאומרים, הייתי שם בביקורת, יש תלמוד תורה של אור החיים, השם ישמור אותם. באמת, מקסים, מדהים, מאוד התלהבנו, מאוד התרגשנו. אז בא מישהו, אחד המשגיחים התלבו איתנו, אומר לי, זה, תראה איזה מלאכת השם הרב הזה עושה. אומר לו, נשמה טובה, מלאכת השם גם אתה עושה. אתה במלון, בקשור, זה מלאכת השם כמו מלמד תינוקות. אבל לפעמים אנחנו שוכחים את זה, לפעמים זה נראה לנו כבר, ולכן צריך הרבה, הרבה זהירות בדברים הללו. טוב, מה ש... כן. נכון. נכון. אני יודע, אני יודע. כן, צדיק. ודאי, ודאי. אני רוצה לומר, המלון ש... אחד הבתי מלונות הגדולים באילת, המשגיח אמר לי, הרב, תעשה לי חסד. תבוא לראות את המטבח. אתם יודעים מה זה עיר? עיר ענק, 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 מטבח ענק. אמרתי, אתה רוצה להגיד לי שאתה פה?
איך אתה משתלט? שאתה פה במתחם החלבי, אתה משתלט מה קורה בבשר, הרי מכינית ארוחת בוקר והוא את ארוחת ערב. איך אתה משתלט? איך אתה יכול... אומר, לא, אנחנו, יש לי עוד משגיח שעוזר לי, איפה הוא? יבוא. לא משנה. יעלה ויבוא. בכל אופן, חברים, אנחנו צריכים זהירות גדולה בכל הדברים הללו. ואחריות, ואני פונה מפה למשגיחי כשרות בישראל. חבר'ה, יש לכם עבודה, וזה לא להחתים. יש כאלה מבקשים ממני, תמצא לנו. אני אומר לו, טוב, מה השעות הפניות שלך? הוא אומר לי, לא, אני בכולל אשאר, רק תמצא לי ככה, לפני הכולל, אחרי הכולל. אחד כזה בא לעשות כסף בלבד. זה בסדר, רוצה לעשות כסף, אבל לא על חשבון הכשרות. לא על חשבון הכשרות, תעשה כסף, נשמה טובה, אף אחד לא אומר לך לא. אבל לא על חשבון הכשרות. מי שלומד, לא עובד. מי שעובד, לא לומד. אין, זה הכלל. הכלל, אתה רוצה להיות אברך? נשמה טובה, זכותך תגן עלינו. אבל אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר ליהנות מכל העולמות. טוב, אני רוצה ברשותכם להתחיל לדבר על הנושא ההלכתי. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתם יודעים, בכל הבתי מלון והרבה מסעדות שתעודת הכשרות היא רבנות מקומית, זה אומר שיש בישולי גויים. לדעת מרן השולחן ערוך, בישול מינימלי לדעת הרמ"א. אמרתי להם, חובה בכל בית מלון, בכל מסעדה, בפרט הגדולות, שיהיה, וזה אנחנו משתדלים גם אצלנו, א', בתנורים נר תמיד. מה זה אומר נר תמיד? שכל הזמן התנור חם מכוח ההדלקה של המשגיח בבוקר, ואז זה לא גרע ממה, מהדלקת, מהשלחת קיסה. יש היום בגז, חצובות, יש נר תמיד גם כן. ברגע שהוא מדליק את הגז, אוטומט הגז נדלק מכוח האש של מי? של הנר תמיד שהמשגיח שם שמה. ולכן נר תמיד חובה. ואז בדיעבד, גם אם אכלת לבישולי גויים, בדיעבד אפשר להקל. דיברנו על הנושא של בדיקת אורז, ופה זה לא רק משגיחים בבתי מלון, לא רק במסעדות, זה גם אנחנו בבית. ודיברתי על זה כמה פעמים. ברוך השם, אנחנו מתבגרים. מתבגרים בכבוד, תודה לאל, אלף פעם. אבל הראייה שלנו מתחילה להיחלש. הראייה של הגברת, לא אותה ראייה, היא ראתה אותך בזמנו יפה תואר ויפה מראה, עכשיו היא ראה אותך יפה מראה, אני לא יודע אם גם יפה תואר. למה? העיניים, הראייה יורד, נכון? 6-6 היה. עכשיו זה כבר ירד ל-4-4-3-3, נשמות טובות. אתם צריכים, אם אתה קשה לך, תקנה אורז בוואקום. תקנה שולחן אור. כי הגברת או אתה, זה כבר מתחיל להיות קשה, או באור יום, בשמש, אחרת זה בעיה. בבתי מלון, אמרתי להם, חובה לקנות מכשיר לבדיקת אורז. זה מכשיר שהוא מנפס סקים, סקים. הם חייבים, השימוש שם עצום וענק. דיברנו על... כן. יש חרק בשם חתקנית, שהיא נמצאת בין הגרגירים של האורז, הוא מצוי מאוד בסקים. אני מצאתי חרק לבן, לא, באורז עצמו אין חרקים. אבנים, שתהיה בריא, אבנים יש לנו ברוך השם. שאוכל אבנים. כן, יש עוד חרק, החרק חתקנית היא כהה, יש חרק דומה לגרגיר אורז בצבע בהיר, והראש שלו לבן כזה קצת יותר כהה, ואתה רואה אותו מתקפל וזז, אני מצאתי את זה בסוגת, 1 קילוגרם של סוגת אורז, אשתי אומרת לי בוא, אתה מתעסק בקשרות, תבדוק את האורז לשבת, אמרתי לה בשמחה, פרסתי והנה השם הנה לידי, אומרת מי עכשיו אתה כל יום שישי תבדוק את האורז. 5 קילו, אם אתה משתמש בתדירות גבוהה, אתה צודק, אבל אמא שלי, השם ישמור אותה, 5 קילו, פעם היא בדקה, היא לא עשתה אורז, תקופה, חזר מלא מלא חרקים. מלא חרקים, תלוי בתחלופה. ודאי, תלוי בתחלופה. פשוט וברור.
מה שהזכר... כן, כן, צדיק. עוד הפעם, עוד הפעם. למה? באדמה. עונה הגמרא, אורז מיזן זיינה. האורז מזין, ברכתו בורא מיני מזונות. בננה מזינה לשעתה. כן. מה עושה מלח? חידוש. חידוש. כן. נכון. בראש של האורז יש צבע כהה. למה? היות והאורז עצמו, הגידול שלו הוא מגיע, אלא מה? הוא עובר ליטוש והוא נהיה לבן. לא ליטשו אותו כמו שצריך. ליטשו אותו, השאירו את הקצה. זה לא חרקים. יש כאלה מחפשים באורג את הקצה. יא חביבי, עזוב אותך, הקצה זה בסדר גמור. הלאה. לגבי יינות, אמרתי להם שהנהלים של הרבנות הראשית אסור למכור יינות שהם לא מבושלים. למה? בגלל סתם יינם, יין נסך, מלא בני דודנו, מלא ערבים, מלא רוסים. אני ראיתי בבית מלון וכולם לבושים חליפות, אתה לא יודע, הלנו עתיים לצרנו. מלא גויים, מלא. וזה העבודה שלהם, הבתי מלונות. מלא רוסים, מלא אלה, בקיצור, יש רוסים יהודים, אבל יש הרבה. אמרתי להם, יש היום תוכנה, יש לנו את זה ברבנות, מקישים את התעודת זהוי, ואני יכול לדעת אם הוא יהודי או לא יהודי. וזה נפקא מינה ליין, שלא יהיה סתם יינה, נפקא מינה לבישולי גויים, והמון דברים, ולכן... יין לא מבושל. בכל המלונות באלת, שמה היינות לא מבושלים, כי הם מבינים, זה יין משובח. זה נוגד לנהלים של הרבנות הראשית. אמרתי להם, אני לא אומר, אמרו הרבנות הראשית באים פעם בשנה, כשהם באים לחופש, אלה הפקחים. בכל אופן, הרעיון, אז מה לעשות? שאלו אותי מה לעשות, הייתה שמה, יש להם מנהלת מחלקת קשות, חרדית, דתייה, כן, בסדר גמור. סוג של רבנית. אמרתי להם, תכתבו בכל המסעדות, במקומות הללו, במקומות ששם שותים, פתיחת היינות, מזיגת היינות, על דעת הסועד, בברכה הרבנות המקומית. ואז מי שהבין, הבין, אבל אין, הם לא יכולים אחרת, לא יכולים להגיד, לא, תכניסו רק יינות מבושלים, זה בעייתי. אמרתי למשגיח, תעבור... על הבר משקאות אלכוהול, יש להם היום בבתי מלונות, והוא אומר לי, אבו סענק, אומר לי, אתה לא מבין, הוא אומר לי שהוא התחלף בזכיינות, מישהו שזכיין, רוסי, והוא מצא שם יינות, וודקות, שכתוב עליהם לא כשר, בבר, בבר, המלון כשר, חייבים, לא אמרתי לא לשתות, אבל תבדוק, מה, לא, אני מדבר וודקה, מדבר על קוניאק, יין זה בעייתי, אבל אני מדבר עכשיו על ויסקי, אתה תבוא ותחפש, תראה מה, בוודקה, אני לא יכול לשתות וודקה אם אין עליו כשרות, יש לו את הבעיה של הגליצרין, אני לא מדבר על הוודקה כמו הוואן גוך, כל אלה בטעמים, חובה שיהיה כשרות על הבקבוק, אחרת לא קונים. דרך אגב, כמה פעמים יצא לי להיות משגיח ב... אולמות של אנשים שעושים שרבו שמחות בישראל, מביאים, קונים, מביאים מלא משקאות חרא. אם אתה קונה, אתה בעל השמחה, קונה את המשקאות, אני מאמין שאתה בדקת. אבל לפעמים הברמן, הוא מביא את המשקאות, צריך לעבור על המשקאות חריפים כדי לראות, כי יש הרבה כאלה ללא כשרות. יש בירות ללא כשרות, יש ווד, לא וודקה, ליקרים חלביים. ודאי. יש אלכוהול, מיוצ... אלכוהול חלבי הרבה פעמים. מה יש? לא שומע. בירה מהחבית, מה יש לה? איזה בירה של איזה חברה? מה הקשרות? צריך לשאול. מאיפה באה החבית? ולא בריך, לא בריך.
טוב. מה יש לו? יין שכתוב עליו לא מבושל, הוא לא מבושל, הוא לא מתמעט. יין מבושל הוא מתמעט, אבל יש לי בעיה עם הפיסטור, לזה אתה חותר. פיסטור מחלוקת האם צריך להתמעט ממידתו כדעת הרשב"א ובא בשח, ביורה דעה, או לא צריך. החכם עובדיה מקל, אחינו אשכנזים מחמירים. הלכה כל אחד יעשה כרבותיו. שואל הרב, האם יש בית מלון ירושלים? אם יש לנו בדץ מאדרין ירושלים, אפשר. נכון. עכשיו, אדם שטס לאלת, ועכשיו זו תקופה שהרבה טסים, מלא, ראיתי חרדים, היה שם אירועים של כל מיני חברות, חרדים, רק לחרדים עשו. מאיפה הם נסו באוטובוסים? אני טסתי, מאיפה אני ידעתי? ישב לידי, יש זמר, אברהם פריד. אמרתי לו, כבודו, אמרו לכבודו שכבודו דומה לאברהם פריד, אומר לי, זה אני, אמרתי לו, תהיה בריא. הוא אומר לי, אם תרצה בערב לבוא, יש לי, איך זה נקרא, הופעה. אמרתי לו, למה לא? אמרתי לו, אומר לי, ולאן אתה? אמרתי לו, אם כבודו ירצה לבוא לשיעור למשגיחי כשרות, באלת כבודו יבוא. מוזמן. בכל אופן, האם אפשר לאכול בבית מלון באלת? התשובה היא, כן. על ידי שאתה קורא למשגיח, מדבר איתו, מבקש בישול ישראל, זה לא מופקע. גבינות ארוחת בוקר בדרך כלל מהדרין, יש גבינות קשות, לשאול אותו, מטולאות, מיובאי מעובש, כל מיני גבינות אלה, צריך לשאול אותו, תגיד לי מה בדץ, מה לא בדץ, מה מהדרין, תעברו איתו, הוא יעבור איתכם, כולם אדיבים, כולם בסדר גמור. בישול ישראל תבקשו, שקשוקה, תבקש שיהודי יכין לך את השקשוקה. בשר, בשר אני לא מאמין שיביאו לך בדץ כמו מחפוד, אבל בשר חלק, יכול להיות שיביאו לך, יש גם לא חלק. תבקש מהמשגיח שהוא ישים על האש את ה... בדובאי, מי תעבור בדיוק? כן. ג'ו חליפה, איך קוראים לו? אני חושב שנעשה, רבי אליהו יסדר לנו, טיול לדובאי. נכון? לא, לדעת מרן צריך שיהודי גם יניח. ואת זה כמעט ואין לך בבתי מלון ובמקומות. לכן אפשר בדיעבד לסמוך על הרב עובדיה, על הספק ספקה. ספק ספקה, שם ההלכה כדעת הרמה, ושם ההלכה כדעת האומרים שאם הבעלים יהודי, ורוב הבתי מלונות, האמת שזה לא נכון, יש הרבה בתי מלונות שהם משייכים לגויים, אבל אם המנהל של המלון הוא יהודי, אפשר להקל. שאין בישולי גויים בבית ישראל, בבית של יהודי. אם הוא סוחר את המלון, נגיד אם יקרה. בדיוק, הרבה פעמים אמרו לי, המנכ״ל גוי, המנכ״ל גוי והבעלים זה שייך לרשת מחוץ לארץ. יש מכשיר בבתי מלון שנקרא בלמרי, כן. כן. צריך שיהודי יניח את הסיר. או שגוי יניח ויהודי ידליק את האש ושם את האוכל ואתה מדליק את האש אחריו, זה גם מועיל. יש, באים, בהרבה פעמים יש אוכל חם בארוחת בוקר, נכון? איך זה חם? יש כזה בבופה, קערות קערות, זה מכשיר בלמרי, למטה יש מים חמים, וכל הזמן זה מחמם את האוכל. מגיעים בצהריים, מגיעים ארוחת ערב, בשרי, בשרי חם, מרקים חמים, הכל חם. איך? באותו בלמרי הזה, פשוט החליפו את התבניות. רותח, רותח, המים רותחים. עכשיו שימו לב, הרבה פעמים נופלים כל מיני חלב, היה חלבי, חלבי, ואתה משתמש באותם המים אחר כך לבשרי, יש שם תערובת של בשר וחלב. שאלו המשגיחים מה לעשות, התשובה היא לשים מעט סבון בתוך המים כדי לפגום את זה שלא יהיה בעיה של בשר וחלב, או להחליף מים.
בטל אני לא יודע. המשגח אחד שם סבון, מה קרה? מהחום, זה חום רותח, יד צולדת, יעלה קצב, צעקו עליו, פנאט, מה אתה עושה לנו? בלגן. אבל תדעו לכם, שהאפשרות היחידה, שיחליף את המים, שינקו שם את... הרבה פעמים, ממש שריות של בשר, יש לך עמדה של חלבי, מלא מלא חלבי, ואחר כך עמדה של בשרי, אני אפילו יכול להיות שאין לך ביטול ב-60. אם מנקים את זה, מצוין. לא, לא, זה לא פשוט. מה הדין בשבת? התארחנו בשבת, באים אחרי התפילה בשבת בבוקר, ברוך השם, האוכל חם. איך האוכל חם? חשבתם על זה? לא, זה מהבלמרי הזה, יש שם את זה בתוך התבניות, והכל חם. אבל למדנו שיש בישול אחר בישול בלח, יש שם רוטב, רטבים, מרקים, איך יכול להיות? על ידי גוי. על ידי גוי זה מותר, אבל צריך להקפיד שגוי יעשה את זה, מותר. גרוף וכתוב כל הכפתורים מחוסים, זה אין בעיה. יש בעיה גדולה בשבתות בכניסה לחדרים. הכל היום הוא על ידי, יש כל מיני, ודאי, ודאי, כרטיסים, יש חיישנים בשירותים, חוץ מקומותכם חיישנים. היום ברחיצת הידיים, לרחוץ ידיים, אתה שם את הידיים, יוצא מים בשתבח שמו. כמעט כמו משה רבנו שם עם ה... בכל אופן זה לא יאומן, מים יוצא לך מהקיר, ואתה לא צריך ללחוץ אחרי שאדם עשה צרכיו, הכל נשטף. חברים, ביום שבת זה בעייתי, אתה נכנס לחדר, האורות נדלקים, המזגן נדלק, אתה יוצא מהחדר, הכל צריך לשים חיישן על החיישן, איזשהו פלסטר או משהו שנטרל את זה. פתיחת מקרר, המקרר שם מלא בירות וזה, אבל כשאתה מחזיר את המפתח, אומרים לך, אדוני, השתמשת, מה השתמשת, מה שתית, מה לקחת. איך הם יודעים? רוח הקודש אין להם. התשובה היא, חיישנים. החיישן יודע מה לקחת, ביום שבת אסור להשתמש בכל הדברים הללו. כן. מצוין, מצוין, רק לדאוג לביטול החיישנים ערב שבת, לא להיזכר בדקת האפס, לפני כן לעשות, לפני כן לעשות את הבדיקות הללו. טוב, חברים, אני רוצה לדבר משהו קצר על הפרשת שבוע ברשותכם. כולנו מכירים בבוקר, והנה היא לאה. אני חושב יותר מזה, כל אחד מאיתנו רוצה ישועה, נכון? כולנו רוצים ישועה, כל אחד בעניין הפרטי שלו, קודם כל אנחנו צריכים ישועה לעם ישראל בכלל, אבל כל אחד רוצה פרטית, כל אחד זקוק לישועה הפרטית שלו. אם אני אגיד כללית, אנשים מה אכפת להם? עכשיו שימו לב, רחל, כולנו יודעים, מבטרת על הסימנים, מיני קולך מבכי, עינייך מדימה, היא עושה מעשה עצום של ויתור. לא יודע אם סיפרתי לכם, אבל לפני כשנה וחצי שחיתנתי את הבת, כשהייתה לבושה בסמלת קלה, אמרתי לה, תעצרי, עכשיו אני אבקש ממך להחליף את אחותך בך. זאת אומרת, אחותך תלבש את הסמלת קלה ואת תישארי בבית. את רוצה, תבוא איתי בחופה, תשמעי את הברכות. מוכנה או לא מוכנה? היא אומרת לי, אני לא מוכנה לחשוב על זה. לחשוב אפילו, אל תיתן לי לחשוב על זה. רחל מצפה, ממתינה יום אחרי יום, שנה אחר שנה, והנה פה ברגע האחרון, היא מבטרת. מבטרת. מה זה אומר לנו? שאם אתה רוצה ישועה, תוותר. היא קיבלה את הישועה שלה, שהקדוש ברוך הוא זכר לה, אומר רשי, את המסירת הסימנים. גם גאולה פרטית, ויזכור אלוקים את רחל, זכר את הסימנים, גם גאולה כללית, מיני קולך מבכי, עיניים של דמעות של אמא, יש שכר לפעולתך. כולם היה להם פעולות, אבל איזה פעולה של ויתור. פעולה של ויתור זה מדהים. אדם הרבה פעמים מבטר ואומר, מה אכלתי אותה? אני אספר לכם סיפור אישי שהיה
הזכרתי את החתונה של הבת, קבענו תאריך לחתונה, וזה לא פשוט, ויש צד שני, ויש את התאריכים של הקלה, והוא, הישיבה שלו, של אלה החרדים השהידים, לא אי אפשר לחתן כל יום, רק בימי חמישי, שכבר יש רפיון כאילו בישיבה, ואי אפשר כל יום, זה ירוס את הרצף בישיבה, ישיבה טובה, ישיבה תפרח, בדרום, אבל אתה, יש לי בקושי כל שבוע, יש לי יום יומיים שאני יכול, ויש את הצד השני, לא יכול, כן יכול, ואת הקלה, ואת החתן, והחתן עצמו יש לו חברים שמתחתנים, מסובך. כל רגע התקשרתי בעל האולם, ביטלתי עוד הפעם זה, תשנה, תחזיר, שיגו אותנו. טוב, עד שקבענו תאריך בשעה טובה, אני מתקשר לאמא שלי, שהשם ישמור אותה, לאמא, יש תאריך בשעה טובה, תרשמי ביומן, תתחילי לפרסם את התאריך, מוקד, לכל המשפחה הגדולה המורחבת. פתאום, SOS, טלפונים, אוי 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 אוי, מה קרה עכשיו? לא, תעשה טובה, מה? התאריך הזה יוצא הבר מצווה של בן אחיך. אחיין שלי, השם ישמור אותו, היה לו בר מצווה, זה הבר מצווה, זה היום הולד, זה הגיל 13. יא חביבי, עכשיו לך תזיז את הכל, עם הישיבה, עם האולם, עם המשפחה, עם הקלה, עם... מה זה סיפור? מה מההפטרה? ההפטרה עוד קל לעומת זה. לא ידעתי מה אני עושה. אמרתי, האמא תקשיבי, בר מצווה זה חשוב, אבל אפשר יום לפני, אפשר יום אחרי, זה יום הולדת, סך הכל. הוא יקבל על עצמו, על תורה, על מצוות, ברוך השם. לא, טוב, מתקשרים הצד השני. אח שמתקשר, הגיסה מתקשרת לאשתי ובוכה, זה, חיכנו, הבר מצווה. הגענו למסקנה, אמרנו, לא קרה כלום. אתם תעשו בר מצווה, אנחנו עושים חתונה. בסדר? מה הבעיה? ההורים הסכימו, אמרו לא נורא, מהבר מצווה נרוץ לחתונה, או הפוך, נסתדר, נרקוד על שתי החתונות כמו שאומרים. מה נעשה? גיסתי השם ישמור אותה, לא בכתה, לא יבואו אליי, יבואו אליכם, כל מיני אנשים, בסדר? מחשבות, וזה ולא, ואמרתי לאשתי, תודי שהיא עושה בר מצווה ולא יהיה חתונה באותו יום. אני מבטר. איך? לא משנה, אנחנו נסתדר בעזרת השם, תראי שנראה לזה ישועה. באותו זמן זה היה קורונה, ואז היה מותר אולי, אני לא יודע, עד 50 איש, 100 איש. אנחנו דחינו את זה שבועיים קדימה. וזה השתנה יומיים קודם שאפשר 200 איש. וזה היה הצלה בשבילנו ענקית. תדעו לכם, מוויתור לא מפסידים. זה לא נכון, מוויתור רק מרוויחים. רק מרוויחים. אני רוצה לספר לכם סיפור, בזה אני מסיים. לפני למעלה מ-80 שנה, בקפה אדר ב', שנה מעוברת כמו השנה, בשנת תף רש צדיק ה', שימו לב, היה אדם, רגע לפני מלחמת העולם השנייה, קראו לו הרב מיכל דוד רוזובסקי. הוא היה רב קהילה גדול, והוא לא עלינו, כדרך כל הארץ הוא נפטר לבית עולמו, הוא השאיר שני בנים, יש לו בן בשם רב שמואל רוזובסקי, והיה לו עוד בן, אבל הבן הגדול, אוטומט, אמרו שהוא יהיה הממשיך. הציבור, ככה אבא כתב, הציבור רצו את רבי שמואל רוזובסקי, את הבן היותר קטן, יותר אהבו אותו, יותר נקשרו אליו, יותר... והוא ראה שיש בלגן בקהילה, הוא אמר, אני לא רוצה, אם זה ככה אני לא רוצה. לא, מה פתאום? אמר, אני לא מוכן, אח שלי הרב, כמו שכתוב בצבא. אבל הוא שם לב שאנשים, גם שהוא בקהילה, אנשים לאיפה ניגשים? ניגשים אליו, מתייעצים איתו, מדברים איתו, מזמינים אותו. הוא ראה ככה, הוא לא היה נשוי, לקח את הפקלה שלו, עלה לארץ ישראל. לפני מלחמת עולם השנייה. חברים, אחיו וכל הקהילה נכחדו בשואה.
רב שמואל רוזובסקי, ראש ישיבת פורת יוסף ניצל, אני אומר פורת יוסף, פונוביץ' ניצל, הקים אלפי תלמידים, העמיד תלמידים, הוא ויתר, לא רצה. אבל מה, הציבור, הציבור, שום דבר. יש בורא לעולם, אדם שמבטר, מרוויח, הציל את החיים שלו. הציל את החיים שלו, וזה לא קל לוותר, שלא תבינו. ואת אומר, מה אני אוותר? מה פתאום? כן, תוותר. הישועה תבוא ממקום אחר, תוותר. ותאמר, ריבונו של עולם, בזכות זה שאני מוותר, אני מבקש ממך, תיתן לי את בקשתי, תן לי ישועה, תתפללו! בכלל, אתם יודעים למה, אתם יודעים למה, אחרי ברכת המזון אנחנו מברכים את עצמנו, הרחמן ייתן לנו, ישלח לנו הרחמן, הרחמן, הרחמן. כי אחרי שאתה עושה מצווה מדאורייתא, כמו ברכת המזון, תבקש, תבקש על עצמך. אני אומר בכל דבר, אתה עשית מצווה גדולה, תרחת, ויתרת, כל אחד, ריבונו של עולם, בזכות זה תעזור לי. הקדוש ברוך הוא יעזור, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, נזכה לשמוע בשורות טובות, אורך חמים ושנות חיים, וכן ירצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפי רבן